זה בשבילך, לא בשבילי. אתה רוצה שיהיה לך טלטלים כמו שלי? לא. אל תוותר. לא. אל תוותר. לא. אני אומר, קח את זה במקום זה. תחזור. לא? תודה רבה. רגע, קח את זה. בוא הנה. מה, מי שצריך לפחד בוא פה נעשה מאיתנו? עבודה, תן לי ללכת. חכה רגע. יש לי רעיון שמתאים לי ולך. אם אתה מנצח אותי בהורדות, תבחר איזה קפה שאתה רוצה. סבבה? בחינם. עליי. בוא. אני אוכל אותך בלי מלח. בלי קפה אני אוכל אותך. עזוב אותך, אני בולע אותך, לא, עזוב אותך. בוא נלך על זה. תראה אותו ככה, קטן, היה... תסתכל עליי ככה, אתה מזלזל בי, אה? נו, ומה אתה רוצה עכשיו? בבקשה, בוא. רגע, אבל שנייה. נו. רק אני אקח כמה גרגירים, תראה כמה זה מחזק אותי. חכה, אתה יודע איך זה מחזק? לא, תן לי זמן. רגע, נו. תביא ידך, על מה אתה מדבר? בוא רגע. נו, תן את היד, נו. אוקיי, אתה מוכן? כן. 2 ושעה? נו. יאללה, נו. יאללה. קח אותי, תרים אותי, בוא. יאללה, תעזוב. אתה חייב, אל תהיה כזה, נו, בחייך, בחייאת, בוא. תרים אותי. אתה רוצה בני. בטלפון שלי? לא, בוא תתקשר נתקלח אליי בערב, ביחד. נו. אני יכול לעשות אבו יויו? לא תרביץ לי? אתה מבטיח? רגע, אני ואתה. חכה שנייה, נו. וואלה, מבטיח. תעזוב. לא, רגע. בוא. אדוני אל מלא רחמים. תראה איך אנחנו איך מתאימים. הסתבכתי איתך. ראית פעם מישהו שמתאים לך כמוני?